זהב הוא אחד המשאבים העיקריים ביותר בכדור הארץ, כאשר קילוגרם אחד מוערך בדרך כלל בלמעלה $55,000 אמריקאי. בשנת 2020, מאלי ייצרה כ-71.2 טון זהב. אבל מאלי הרוויחה רק $850 מיליון מזהב בשנת 2020, למרות שכמות כזו שווה מיליארדים, שלא לדבר על כך שהמדינה ככל הנראה ייצרה הרבה יותר מ-71.2 טון זהב שדיווחה עליו. זה לא מצב יוצא דופן. גם מדינות אפריקאיות אחרות העשירות בזהב, כולל מאוריטניה, סנגל, גינאה, חוף השנהב, גאנה, בורקינה פאסו וניג'ר, לא מרוויחות את ההכנסות שמגיעות להן בהתחשב במחירי הזהב. הכוח המניע מאחורי מצב זה הוא חמדנות בקנה מידה אישי, תאגידי ולאומי, ומערכת מושחתת שמנציחה את עצמה. למרות שלמאלי יש שפע של זהב, למדינה חסרה התשתית לכרות ולייצא אותו. אז הממשלה מאפשרת לתאגידים רב-לאומיים להגיש בקשות לרישיונות לכריית זהב, בתמורה למיסים המשולמים לממשלת מאלי. מיסים אלה אמורים באופן תיאורטי לממן את הפיתוח, כמו בניית תשתיות לכריית זהב, לשפר את הכלכלה ולספק לאזרחים שירותים ציבוריים כמו שירותי בריאות וחינוך. כמובן, כספי המיסים לבדם אינם מספיקים כדי לעשות את הדברים הללו. ממשלה צריכה לרצות להשקיע ברווחת אזרחיה, ושחיתות ממשלתית יכולה למנוע התקדמות. אבל בלי משאבים מספקים, אפילו לממשלה בעלת הכוונות הטובות ביותר אין סיכוי לשפר את חיי אזרחיה. תאגידים זרים מנצלים את הצורך של מאלי בכספי מיסים כדי לגרום לממשלה לחתום על חוזים שאינם לטובתה, אך חוקיים לחלוטין. לדוגמה, חוזה כזה יכול לקבוע כי לא יחולו מיסי חברות ב5 השנים הראשונות, מה שיעלה למאלי מיליוני דולרים בכספי מיסים. באותו הזמן, רישיונות קריאה לפעמים מאפשרים לתאגידים אלה להוציא דגימות של זהב מהמדינה, מבלי לרשום אותן או לשלם עליהן מיסים. אלו אמורות להיות כמויות קטנות של זהב המשמשות לבדיקת איכות, אך הרישיון אינו מגביל את גודל הדגימות, כך שנוצרת פרצה חוקית, והתאגידים מייצאים כמויות גדולות של זהב מבלי לשלם מס. התאגידים הרב-לאומיים גם מתחמקים מתשלום של מיסים שהם מחויבים לשלם על פי חוק. הם מעבירים רווחים דרך מבוך של מקלטי מס שקשה לאתר, או שהם מגזימים בהוצאותיהם, כך שבסופו של דבר הם חייבים מעט מאוד מיסים. לדוגמה, תאגיד במאלי משתמש בחברת בת אחת באירלנד כדי לנהל את פעילותו, ובחברת בת אחרת בהולנד כדי להעניק רישיון למותג שלו. התאגיד במאלי משלם דמי ניהול לחברת הבת האירית, ומשלם דמי רישיון לקניין רוחני לחברת הבת ההולנדית, כאשר בשני המקרים מדובר בסכומים עצומים. עלויות אלו מנוקות מהרווחים הכוללים, מה שמשאיר סכום חייב במס מינימלי לחלוטין. חברות אלו רוכשות זהב גם בשוק השחור. קורי זהב מקומיים בקנה מידה קטן פועלים לעתים קרובות ללא רישיון, כך שהממשלה אינה מודעת לכמות הזהב שהם קוראים. תאגידים רוכשים זהב מקורים אלו נמנעים מעלות קריאת הזהב בעצמם, ומשלמים לקוראים מחיר נמוך בהרבה משווי השוק. אחר כך הם אומרים לממשלה שהם הוציאו הוצאות עצומות על קריאת זהב שהם לא קראו בכלל. לרשות המיסים של מאלי אין דרך לאמת מידע זה, והמדינה מפסידה עוד חלק מכספי המיסים. באופן דומה, תאגידים משלמים לפקידי ממשל מושחתים כדי שיעזרו להם להבריח זהב מעבר לגבולות, בעיקר לאיחוד האמירויות הערביות, במקום לפעול דרך ערוצים חוקיים. בשנת 2016, מאלי דיווחה על ייצוא זהב בשווי של כ$200 מיליון, אך איחוד האמירויות הערביות דיווח על קבלת זהב מיובא בשווי של קצת יותר מ$1.5 מיליארד ממאלי באותה שנה. הזהב נמכר לאחר מכן מאיחוד האמירויות הערביות לשווקים אירופאים, אמריקאים ואסייתיים, מבלי שישאלו שאלות לגבי מקורו. דפוסים דומים ניתן לראות גם במדינות אחרות ברחבי אפריקה העשירות בזהב, מה שמצביע על כך שהברחות זהב מתרחשות בקנה מידה עצום, תוך התחמקות מתשלום מיסים. כל זה יוצר מעגל קסמים שכופה הסתמכות על התאגידים שעזרו ליצור את המצב מלכתחילה. יותר ממחצית מאזרחי מאלי חיים מתחת לקו העוני הבינלאומי, בזמן שההון של ארצם ממלא את כיסיהם של תאגידים זרים ופקידים מושחתים. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים אלה אם אתם רוצים לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו ושמרו על הסקרנות.